כדי להסביר למה אתה עושה... ברגע שאני הגיע לשאלה למה אני שואל, זה לא יעניין אותי למה אתה עושה. זה ההבנה הבסיסית, השורשית של דבר, של שאלה אחת, היא התשובה להכל. כן, באיזשהו אופן. נכון, כי כדי למצוא תשובה לשאלה אחת, בשלמות אתה חייב להבין את הכל בשלמות. אם הבנת את הכל בשלמות, אין לך שום שאלה, אבל יש פה עניין אחר. תראה ששואל, בן אדם נגיד אומר, טוב, ולמה אתה עושה? ולמה אתה שואל? כי אני רוצה, אוקיי, ולמה אתה רוצה? כי אלוהים רוצה שאני ארצה. ונניח כבר נקצר את הדרך, כי המציאות רוצה. ולמה המציאות רוצה? כי אלוהים רוצה. ולמה אלוהים רוצה? לא יודע. אז למה אתה עושה? אז למה אתה שואל את השאלה? אין לי מושג, גם לי אין מושג. נשאל את אלוהים עצמו, למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה? הוא לא יכול לתת לך תשובה, לא רק כי אני רוצה, ולמה יש לך בכלל רצון? אתה מבין? כי כדי לדעת למה אתה עושה את מה שאתה עושה, אתה בעצם צריך לגלות מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות. ואם תנסה להבין מה הסיבה הראשונה של כל הסיבות, אתה בעצם תגיע לדד אנד שבו יש סיבה ואין סיבה זה אחד. ואז אם אתה תסתכל בעין שלך, בעין אתה תראה שיש סיבה ואין סיבה זה אחד, שכל הסיבות, מה שנדמה לך סיבה זה לא באמת רציני, אז המילה, מה אתה שואל אותה למה הוא עושה? מה אתה רוצה ממנו? מה, הוא החליט? הוא רצה? הוא בחר? מה? כשאתה שואל מה הסיבה, כאילו שיש סיבה. מה זה סיבה? תעלה נושא. נושא? אתה רצית לשאול שאלה לגבי הנושא של ריכוז משהו. מיקוד. מיקוד, תסביר את השאלה, דבר. שאני בעצם, יש לי יותר מיני נושאים בראש. דברים שאני רוצה... לפני שאתה שואל את השאלה, בוא ניתן לך את התשובה. מה התשובה? האמיתית. יש לי יותר מיני נושאים. בלי לקמבן. לא התשובה האמיתית שזה לא משנה. מצד האמת זה לא משנה. כן. כי אם אתה רוצה שאני אמלל אותך, אני אגיד לך כן, זה משנה, בוא ניתן לך פתרון. קודם כל תבין שזה שניים טובים באותו מידה. לא אוקיי, זה מוחלט. אם באמת היית אומר אוקיי, לא היית ממשיך את השאלה. עכשיו, לא, אני מדבר ברצינות. אתה אמור להבין שגם לא... מה? גם עכשיו אני לא מבין את זה. בסדר, אתה אמור לחוות שהכל טוב מוחלט. מוחלט זה מוחלט. בלי תנאים, בלי אולי, בלי זה. הכל מוחלט טוב, מוחלט. גם אם תעשה את כל הטעויות האפשריות, זה טוב באותו מידה. וגם אם זה טעות, מה שאני אומר עכשיו, גם זה טוב. וגם אם אתה טועה במה שאתה מבין אותי, גם זה טוב. וגם אם זה גרוע מאוד, גם זה טוב. וגם אם זה, גם זה טוב. מה שאתה רוצה, גם זה טוב. וגם אם אני, כאילו, תוסיף מה שאתה רוצה, להכניס פעימה. ועכשיו תשאל את השאלה. שיש לי חוסר פוקוס. רגע, ולמה? כי מאחר שהכל טוב, אז זה גם טוב לשאול את השאלה. מאחר שהכל טוב, עכשיו זה גם טוב שלא טוב. עכשיו זה גם טוב לשאול את השאלה. אז מה השאלה? תראית שאני גם שאלתי את השאלה, לשאול את השאלה מהמקום הזה. מאיזה מקום תסביר? שהכל טוב. עוד יותר טוב. לא, אני רוצה רק שזה יהיה ברור, כי אתה יודע. אני לא שואל את השאלה הזאת במקום של... נכון, נכון, לא, ככה זה צריך להיות. כאילו, אני רק רוצה שזה יהיה ברור. אתה כאילו שים את ה... שיהיה ליישר קל עכשיו. עכשיו מה השאלה? השאלה... תן דוגמה, תן דוגמה ספציפית. אני קם בבוקר. פתאום כאילו, אני יודע שיש לי עבודה מסוימת שאני צריך לעשות. ויחד עם זה יש דברים אחרים שאני רוצה לעשות. למשל, כמו... קצת ללמוד לסכם את הדברים שלך, קצת לטפל בכלב שלי, קצת לתמרן, ואז כאילו אני לא מצליח לתפוס משהו אחד. בוא נשאל שאלה, אתה חייב לתפוס משהו אחד? לא. אז אין שאלה. אה לא, אני תדבר בצינות, הבן אדם נגיד אומר, אין לי מושג. לא, אבל בא לי לתפוס ואני לא מצליח. למה בא לך לתפוס? כי זה יותר מסודר כזה בחיים. למה אתה צריך מסודר? ילד קטן שמביאים לו צעצועים, הוא משחק לפי סדר מסוים, הוא מסרב מה שבא לו, בא לך לזרוק, תזרוק. לא, אבל יש דברים שאני דוחה, ואז אולי זה פוגע באנשים. אתה, יש לך בחירה, אבל תבחר. תראה, אם זה הכרחי, אין שאלה. אם זה לא הכרחי, אז גם אין שאלה. השאלה היא... מה זה אומר הכרחי? לדוגמה, לאכול נגיד זה הכרחי. גם אם לא תרצה, אתה תקום בתוכה. יש איזה משהו שזה הכרחי, אתה יודע, אם נגיד אני... אתה מחליט מה הכרחי ומה לא הכרחי. נכון או לא נכון? לאכול זה הכרחי?
אתה מחליט. איך אני מחליט אם לאכול זה אחרי שאני רעב? אם אני לא אוכל, אני אמות. אבל אתה אבל עובדה שכשאתה רעב אתה הולך לאכול, נכון? גם אם לא תרצה אינסטינקטיבית אתה תלך לאכול, זה לא באמת אתה בוחר, זה סימן שזה הכרחי. אז לאכול זה הכרחי? לא, זה לא הכרחי. אתה יודע מה הוכחה שזה הכרחי? שגם אם נגיד לך שזה לא הכרחי אתה תעשה את זה, זה סימן שזה הכרחי. עזוב, לא צריך לאכול, מעכשיו תפסיק, תמשיך, זה סימן שזה הכרחי. אז זה הכרחי. אם אתה עושה את זה בכל מקרה, כדי להסביר לך שזה הסימן שזה הכרחי. אוקיי. כאילו, אם אתה... לעבוד זה הכרחי? לא, אתה תחליט. אם אתה צריך אותו כדי לאכול, ולאכול זה הכרחי, אז גם לעבוד זה הכרחי. זה הכרחי. אם לאכול זה הכרחי... למה לא מצליח להתרכז בלעבוד? האמת, כי זה לא הכרחי לך מספיק. אם עכשיו היה לך, אם היית מת מרעב, תתרכז, תתרכז. אם היית מת מרעב, מת מרעב, ועכשיו היה לך פרוסת לחם, אומר לך, תקשיב, בשביל הפרוסת לחם הזאת, אתה צריך לעשות איזה עבודה, תאמין לי שהיית מרוכז, היית מרוכז לך, אבל למה? כי זה הכרחי העבודה. זה לא מספיק הכרחי. זה לא מספיק הכרחי, נכון. זאת אמת. כן. נכון או לא נכון? נכון. אבל מה זהו זה עכשיו, הרעיון שלו, נניח הוא, זה אומר שהוא... או אני עושה משהו שהוא לא היציר של המציאות, כאילו איזשהו דמיון. לא הבנתי, תסביר את השאלה. נניח, אני עושה משהו שממש בא לי אליו. אני עושה את זה, אין שאלה. כמו שאלוהים ממש רוצה לברוא את העולם, ממש, ממש, הוא נהנה מזה כל כך טוב לו שעושה. אין שאלה. עכשיו, יש לי איזו פנטזיה שאני אעבוד כמה חודשים בתור עורך דין, אני אעשה כסף, ווואלה, אחרי זה יהיה לי טוב, כי אני אוכל לבזבז את הכסף ומה שבא לי. ואז היא אחרה שתחשוב שהוא נגמר. אתה יודע, אבל נניח, לא בוא נתקדם, נניח. אבל לפני זה, לפני זה. נראה לי עכשיו שאני עובד כעורך דין בשביל הכסף שאני ארוויח, שיהיה לי עוד לעוד כמה חודשים. וגם שיהיה לך את הכסף, גם אז יהיה לך רע. זה לא משנה, אוקיי, אז... אז איפה השאלה? השאלה היא, אם להפעיל, כאילו, אם הרעיון שלה... לעבוד עכשיו כעורך דין הוא לא הבעייתי מתחילה במרכאות. שום דבר לא בעיה בפני עצמו. שום רצון הוא לא בעיה בפני עצמו. השאלה היא איך אתה חווה אותו. האם אתה חווה אותו לדוגמה כדבר שנועד לשרת משהו אחר, שאז בעצם אתה חווה אותו כחוסר שלמות, או שאתה חווה אותו כביטוי של השלמות? אני חווה אותו כחוסר שלמות, כמשהו שבא לשרת משהו אחר. זאת התשובה. אם אתה עובד כדי להשיג משהו אחר, אז אתה סובל. אם אתה נהנה ממה שאתה עושה, אז אתה לא סובל. ואם יש רצון לעזוב את זה כבר 2-3, אני לא עושה את זה. אז אתה סובל. נכון. ולמה אתה סובל? כי אתה לא יודע ליהנות מכל דבר. עכשיו ניתן לזה נקודה למחשבה. אנשים אומרים, אם תמצא עבודה שאתה אוהב אותה, אז לא תעבוד יותר, נכון? ולמה זה לא נכון? נכון או לא נכון? תקריא את המשפט הזה. אתה רוצה לא לעבוד יותר בחיים, מה? יש משפט שאומר, אתה רוצה לא לעבוד יותר בחיים, יפה, תמצא משהו שאתה אוהב לעשות, כאילו, שאתה יכול להתפרנס ממנו, תעשה אותו ואז יותר לא תעבוד בחיים, כי אם אתה כל כך נהנה ממה שאתה עושה, אז אתה כבר לא חווה עבודה. זה השאלה, זה נכון או לא נכון? לא, קודם כל, בהיגיון, זה נכון, כי אם אתה עושה את מה שאתה אוהב. זה נכון. אם אתה עושה את מה שאתה אוהב. נכון, זה נכון. עכשיו נעשה, נכון? שלמה זה, נגיד לדוגמה, בן אדם אומר, אני לא עובד, אני נהנה מהעבודה, אני עוזר לאחרים, אני נהנה, יש לי סיפוק. למה זה לא נכון? מצד שני, אתה חווה כאילו, מה זאת אומרת? אני למשל עושה את מה שאני אוהב. אני לא חווה את זה שאני עובד. אוקיי, לכאורה, אז אתה לא עובד. אבל מצד שני, אני כן עובד. אבל למה? בוא נגיד ניקח מישהו שהוא אומר, אני עושה, אני לא עובד, אני קם הבוקר ליהנות. כי אתה אוהב את זה, ואתה גם חווה את הלא אוהב. נכון, אבל למה? אני אסביר את המהות של העניין. אתה מבין את העניין? לא, אני לא הבנתי למה זה... למה זה? קודם כל הבנת למה זה טוב. אז אני אסביר לך למה זה לא טוב. אני תפקידי להרוס את השמחה. תבין, ואם אתה תבין למה זה לא טוב, אז יהיה לך טוב באמת. זה כל הקטע. בן אדם נתן דוגמה. בן אדם אומר, אני, יש לי סיפוק בחיים, אני עוזר, אתה יודע, בדרך כלל זה גם לעזור לאחרים. אני עוזר, ואני נהנה לראות שאנשים שמחים, וזה ממלא אותי ומרגש אותי, אני בכלל לא מרגיש שאני עובד, ואני עושה משהו שאני אוהב, בלה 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 בלה. אוקיי. עכשיו, מה הסיבה שהוא הולך לעבוד?
כדי להשיג את תחושת הטוב שהעבודה נותנת לו. אומרת, לו יצויר שאומרו לו, תקשיב, כך בבוקר תשתה כוס מים, תעשה קערה, והדבר הזה ייתן לך את אותו תחושת